הבן יקר לי אפרים, עם ילד שעשועים, עם ילד שעשועים. הללו, הללו, הללו את השם. שירה פותחת הלב. כשאנחנו מתפללים תפילה לבורא, אנחנו לפעמים קוראים מתוך הסידור. וכשקוראים לפעמים מתוך הסידור, אז לא מחוברים כל כך לתפילה. ושלא מחוברים לתפילה, שקוראים מתוך הסידור, קורה מצב שאנחנו מאבדים את כוונת הלב. לכן, בתפילת 18 שמגיעים לשומע תפילה, אז יש שם קטע שצריך לעשות התבודדות. כי קריאת התפילה מתוך הסידור זה עבודה של יראה, ושמגיעים לברוך אתה השם שומע תפילה, צריך לדבר אל הבורא יתברך כמו התבודדות. זה רק להודות ולשבח את הקדוש ברוך הוא יתברך, שהוא אל האהבה ואל השמחה ואל האור. השם יתברך אוהב אותנו מאוד ורוצה לסייע לנו, ואנחנו רק צריכים להבין שאיסורים זה חוסר דעת. אנחנו צריכים להבין שמה שמרחיק אותנו מהבורא זה חוסר מודעות, מה שמרחיק אותנו מהבורא זה אנוכיות ואגואיזם. למדנו שהאור מבחינת עצמו פועל בתנועה של השפעה כל הזמן, הבורא כל הזמן נותן לנו אהבה ורוצה לשמח אותנו. הבורא יתברך נתן לנו רצון לקבל את ההטבה שלו, כי מחשבת הבריאה היא נתיב לנבראיו, באנו לפה לקבל את ההטבה ממנו יתברך. ולכן אנחנו צריכים להבין ולדעת שהרצון של האדם מחולק לבית בחינות, טוב ורע, משפיע ומקבל. כאשר הטוב זה השפעת נחת רוח לבורא, זה נקודת הצלם האלוקי שבתוכנו. לעומת זאת יש הרצון העצמי, שזה ראשי תיבות רשע, הרצון של עצמו, שזה נקודת האנוכיות והאגואיזם, שהיא בעצם מרחיקה אותנו מהבורא, כי האור מפת עצמו פועל בתנועה של השפעה, ואם הנברא פועל רק בתנועה של קבלה עצמית, אין חיבור לאור. כדי להתחבר לאור צריך להיות בבחינת ידבקו במידותיי, אמר השם. אנחנו צריכים להשוות צורה לצורת הרצון להשפיע נחת רוח לבורא, ועל ידי כך דומה ודומה מתחבר. ולכן כשאנחנו מתפללים מתוך הסידור בתפילת 18, אנחנו לפעמים לא מקובלים, כי אנחנו לא עושים הכנה לתפילה, אנחנו לא כל כך מחודדים בדרך, ובמיוחד שאנחנו קוראים טקסט חיצוני שאמור לעורר לנו תנועה פנימית בראשינו, אז קצת קשה לנו עם זה, כי אנחנו בני אדם רגילים לדבר מלב אל לב. כאשר הבן אדם מדבר מלב אל לב, אז כוונת הלב שלו היא מאוד חזקה, ולכן אנחנו מקיימים את סדר התפילה כראוי על פי איך שהורו לנו חכמינו. ומצד שני, כשאנחנו מגיעים לשומע תפילה, אנחנו צריכים לעשות התבודדות, שבחינת התפילת 18 על פי הסידור זה עבודה של יראת שמיים, עבודה של התגברות, ובזמן שמגיעים לשומע תפילה צריך לפתוח את הלב ולדבר אל הבורא יתברך מהלב. רבי נחמן מברסלב מדבר על זה הרבה, זכותו תגן עלינו. הוא אומר בפירוש שמעלת ההתבודדות זה מעלה אדירה ביותר. הקדוש ברוך הוא יתברך אוהב מאוד את הדיבור הפרטי של האדם, לדבר אל הבורא יתברך כמו אבא אוהב. לפעמים אנחנו צריכים להיות כעבדי המלך, שזה עבודה של יראה, ולפעמים אנחנו צריכים להיות בנים של המלך, שזה עבודה של אהבה. אז לדבר ולפתח קשר של בן לאבא עם הבורא יתברך, וזה המטרה. כי ככל שנלמד להכיר ולהתפעל מגדלותו האינסופית, ככל שנלמד להכיר את האהבה שיש לו אלינו, ככל שנלמד להכיר את שמותיו, פעולותיו וכינוייו של המלך, נלמד יותר להכיר אותו, עד כמה שאנחנו מסוגלים להכיר אותו, כי אינו יתברך דמות הגוף ואינו גוף. אנחנו צריכים ללמוד להכיר אותו על פי האמונה, ואנחנו צריכים ללמוד להכיר אותו על פי שמותיו, כינוייו, פעולותיו, על פי מה שמגלה לנו התורה הקדושה בדרך הפרדס. לכן כל מה שמקרב אותי למטרה, מבורך. כל מה שמקרב אותי לבורא, מבורך. מה שמרחיק אותי מהבורא, זה אינדיקציה בשבילי לדעת איפה אני עומד בעבודה הפנימית שלי. כל מה שמקרב אותי לבורא, מקרב אותי למטרה, מקרב אותי לאהבת השם, זה טוב. כל מה שמרחיק אותי מדרך השם, זה רע. כל אחד בפנימיות שלו, בתובנה שלו, ואנחנו לאט לאט משיעור לשיעור מגדילים מודעות. ואנחנו יודעים שמודעות זה בא משורש המילה דם מוות. מוות זה חיסרון אור. אם אני יודע במה אני חסר, אני גם צריך ללמוד איך להשלים את החיסרון, ואיך ללמוד להכין כלי קבלה ראוי להשראת השכינה. וזה הלימודים שלנו. ולכן, כשאנחנו מתפללים דרך הסידור,
להשתדל להיות מחוברים במחשבה, פה ולב, כי מחשבה, פה, לב, ראשי תיבות, מפל, מחשבה, מם, פה, פה, הילד זה הלמד, ראשי תיבות מפל, שאנחנו מכינים כלי קבלה לצינור של שפע של מים חיים, שיורד מלמעלה למטה. תראו איזה יופי, השתפר שמו. ושמגיעים לשומרי התפילה, לעשות התבודדות, שזה בחינת עבודה של אהבה, ולדבר אל הבורא יתברך כמו בן לאבא. אז התפילה של הסידור זה תפילה בבחינת יראה, כמו עבד למלך. התפילה של ההתבודדות זה תפילה שבאה מתוך אהבת הלב, בכוונת לב יותר, כי זה בא מלבנו בדיבור רגיל לבורא יתברך, והבורא יתברך חפץ, שאנחנו נגדיל את הקשר שלנו איתו יתברך. איזה אבא יש לנו. אם אנחנו נדע איזה אבא יש לנו, אנחנו לא ננוח דקה ולא נהיה עצובים שנייה אחת בחיים שלנו. כל העצבות והמרירות והכאב והאיסורים באים רק בגלל חוסר מודעות. איזה אבא יש לנו. מה אני אגיד לכם? אנחנו עדיין לא מעכלים איזה משענת רחבה יש לנו. זה כמו שאדם נשען על קורסי יציבה ומרגיש את הרוגע הזה. הוא מוציא את האוויר של כל הלחץ של היום. אנחנו צריכים ללמוד להישען על המלך. השיעורים האלה באים רק להגדיל את האהבה שלנו לבורא יתברך. זה הכל. מה רע כל כך בדברים האלה? יש ג' בחינות תפילה, תפילה לעני כי יעטוף, ולפני השם ישפוך שיחו, תפילה לדוד ותפילה למשה. כשאני בא לקדוש ברוך הוא יתברך, אני צריך לבוא לקדוש ברוך הוא יתברך מתוך נקודה של אמת. הקדוש ברוך הוא אוהב אמת, קרוב השם לכל קוריו, לכל השם יקראו באמת. אני בא לבורא יתברך ואני צריך לבוא כעני בפתח. כשאני מגיע להיכלו הקדוש, אני צריך לבוא מתוך כוונת הלב, אני צריך לבוא מתוך מודעות, אני צריך ללמוד לפני מי אני עומד. ככל שאני אעשה איזושהי הרפאיה 10 דקות לפני תפילה, ואני אחשוב על גדלותו של הבורא, אני צריך להרגיל את עצמי לעמוד לפני מלך. וכשאנחנו עומדים לפני מלך זה לא דבר פשוט. והקדוש ברוך הוא יתברך נותן לנו מקום להביע את הלב שלנו, הקדוש ברוך הוא נותן לנו מקום לחזק איתו קשר, אז אנחנו צריכים להעריך את זה ולנצל את זה. וזה נקרא תפילה לעני. שאני לא בא לבורא יתברך מתוך התנסות, אני בא לבורא יתברך מתוך מודעות, אני מכיר ויודע מי הוא המשפיע האמיתי שלי. ואני מכיר ויודע שאני מבחינת מקבל, אני מבחינת נברא, שעליי ללמוד לקבל את השפע ממנו בהכנעה, בהבדלה ובהבטקה. ואנחנו נלמד לעשות את הבירור הפנימי הזה היום. אז אני צריך לבוא לפני הבורא יתברך כעני בפתח, ולומר לו, אבא, אני מלא אנוכיות, אני מלא אגואיזם, המידות שלי לא מתוקנות. אבא תעזור לי, אבא תחבק אותי, אבא תסייע לי. אבא תן לי את היכולת להתקרב אליך. אבא תן לי את היכולת לחוש את נקודת האמת. אבא תן לי את היכולת לצאת מהשקר הפנימי שבתוכי. אבא תן לי יכולת לראות את נקודת האמת בבריאה. אבא תן לי יכולת להבדיל בין טוב לרע. אבא תן לי את היכולת ונחני בדרך ישרה. תסיר מעלי את האנוכיות. ואז הבן אדם עושה התבודדות ושומע תפילה. והוא בעצם מעורר את הנקודות הפנימיות בתוכו, כי הקדוש ברוך הוא יתברך יודע בדיוק מה שיש לנו בלב. כשאנחנו מדברים אנחנו שומעים את עצמנו. וכשאנחנו מדברים לפני המלך ואנחנו שומעים את עצמנו, אז המודעות שלנו גדלה, ואז אנחנו יותר מפוקחים על מנת שנזכה להבין לצאת מהאנוכיות והאגואיזם, שזה מה שמפריד אותנו מהמלך. וזה נקרא תפילה לעני כי יעטוף, לפני השם ישפוך שיחו, מהלב אל הלב, בדרך של בן לאבא, בת לאבא. ולאחר מכן אני צריך להיות בבחינת תפילה לדוד, שדוד מסמל את המלכות של הקדושה, ואז אני צריך להגיד בבחינת דוד המלך הפנימי שבתוכי, אבא, תן לי אמונה מעל הדעת, כי אמונה מעל הדעת זה בחינת דוד המלך עליו השלום. אבא, אני לא מבין מה קורה לי בתוך ההיגיון. אבא, אני לא מצליח להבין למה חיי לא מסתדרים. אבא, אני לא מצליח להקל למה אני חסר הצלחה, למה לא הולך לי בחיים, למה יש לי קשיים פה, למה יש לי קשיים שם, ולפרט את הקשיים הפנימיים לפני המלך. זה מעלה מאוד גדולה. אבל בנקודות האלה, כבוד אדוני, אני אומר לעצמי, ומתפלל לבורי ואומר לו, אבא, יתברך שמך לעד, אני יודע שאתה טוב ומטיב לכל, ואני יודע שאתה לא מתבלבל, ואני יודע ומאמין באמונה שלמה, שכל מה שאתה עושה לי בחיים,
וכל מה שקורה לי בחיים זה לטובתי. ושלא נבוא לידי ניסיון. זה דיבור מאוד לא קל, קל לדבר במס שפתיים. שמגיע ניסיון, זה החזקה האמיתית שלנו בתוך הלב, לראות כמה אנחנו באמת מודעים לבורא יתברך. האם אנחנו באים אליו בטרוניות על חוסר ההצלחה שלנו, או אם אנחנו באים אליו בתוך רצון והכרה פנימית, ועל מנת שאנחנו מאמינים באמונה שלמה שכל מה שקורה לנו בחיים זה לטובתנו. אז יש חוקים, שאם אני מאמין בבורא יתברך באמונה מעל הדעת, אני צריך להבין, א', שהבורא יתברך הוא טוב ומיטיב, שהבורא יתברך הוא אל אהבה, שהבורא יתברך לא מתבלבל, ושכל מה שעושה לי הבורא יתברך בחיים זה רק לטובתי. אני בתוך הדעת לא רואה את זה, אני בתוך הדעת לא מבין את זה, אני בתוך ההיגיון לא מעכל את מה שקורה לי בחיים, לא מעכל את החיסרון, אני לא מעכל את החיסרון, אני לא מעכל את החוסר הצלחה שיש לי לפעמים, אני לא מעכל למה אני בעצבות ואני לא יכול לצאת מעצבות, אני לא מעכל את הדברים הפנימיים בתוכי, אבל אני אומר, אבא, מעל הדעת, מעל ההיגיון שלי, מעל השכל, אני מאמין בך באמונה מעל הדעת, ואני יודע שכל מה שקורה איתי זה רק לטובתי. זה נקרא תפילה לדוד. תפילה למשה זה שהנברא צריך לבקש מהבורא יראת שמיים. משה זה נקודת הדעת הפנימית שבתוכי. ואז אני אומר, אבא, יתברך שמך, תן לי יראת שמיים. תן לי את היכולת לאהוב אותך, השם אלוקיי. תן לי את היכולת לברך אותך. תן לי את היכולת לקדש את שמך בכל העולמות כולם. תן לי את היכולת לפתוח את הלב בין אדם לאדם. תן לי את היכולת לפתוח את הלב ולאהוב כל אדם ואדם, לעשות ואהבת לך כמוך אני השם. תן לי את היכולת להתפתח רוחנית, תן לי יראת שמיים, תן לי את היכולת לכבד אותך מהלב, תן לי את היכולת לאהוב אותך כמו אבא טוב ומיטיב, תן לי יכולת לאהוב אותך כמו מלך חי וקיים, שנמצא איתי ועם הבריאה כל רגע ורגע בהשגחה פרטית, גם שאני תחת הסתר פנים וגם שאני תחת גילוי פנים. תראו זה דיבורים. איך אפשר להתכחש לדיבורים כאלה? מתי דיברתם ככה לבורא יתברך בזמן האחרון, תגידו לי? מתי פתחתם ככה את הלב בפני השם? לכן כל יום התבודדות, אם אתם בעבודה לדבר עם השם, ולא לדבר עם השם במחשבה, אלא להוציא את המילים מהפה, לא לדבר עם הבורא במחשבה. כתוב, ועד יעלה מן הארץ להשקות את הגן. הגן זה המלכות, העד זה הנופו של עולם שיוצא מפנימיותי, זה הכוח הפנימי, כוח היבל שיוצא מתוכי דרך הקול והדיבור, העד הפנימי שלי. ולכן ועד יעלה מן הארץ, הארץ זה הרצון, עד יעלה מן הארץ לכבוד הקדוש ברוך הוא, עד זה שאני לוקח את האלף שזה הנופו של עולם ומחבר אותה למקום הכי דל בתוכי, עד, ראשי תיבות א' וד'. ד' זה הדלות בתוכי, ד' זה עניות הדעת, ד' זה האנוכיות והאגואיזם. אבל כשאני מחבר את הנופו של עולם בתוך היין, אני בבחינת עת יעלה מן הארץ, ואז מה קורה? בא שפע לגן. ועת יעלה מן הארץ להשקות את הגן. זה הגן הפנימי שבתוכי. ואז אני יכול לרבות ולפרוט בסוד פרו ובואו מילאו את הארץ. אני יכול להגביל את הכלים שלי, וככל שאני אגביל את כלי הקבלה שלי שם שמיים, האור שאני אקבל זה יותר גדול. אז זה שיר מאוד יפה, כי הניגון הוא מוביל אותנו לגן הנון. הניגון פותח היכל מאוד מיוחד בשמיים. אז בואו נעשה הרפאיה לפני שניכנס לשיעור, כי השיעור היום לא קל. מה שאתם מבינים תכניסו ללב, מה שאתם לא מבינים תשאלו. אני לא יכול לברוא כמו הבורא, אבל אני יכול ליצור. והיצירה זה כוח. ולכן כשאני חושב, מדבר ועושה עשייה, אני עוצר. אז לכן נעצור עיניים כולנו בעזרת השם. הדבר הראשון שצריך לעשות, לומר אני סולח לעצמי, אני סולח לעצמי, באמת להאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא סולח לנו. כי אחד הקונפליקטים הכי גדולים של הבני אדם זה שהם לא מוכנים לקבל שהבורא סולח. ואם אני מרגיש שהבורא סולח לי, אז הנה נוחה. ואני מנסה להפנים ולצאת מהאמונה הזאת. והנה ברעם, הרעם עושה רעש כדי להעיר אותי, בני, תצא מהאנוכיות. ומיד אחרי הרעש, כדי להעיר אותי לצאת מהאנוכיות והאגואיזם, מיד בא ברק, וברק מראה לי את האור. והברק מראה לי שהשם חי וקיים, אבל גם הברק מראה לי, גדעון, אל תמשיך את האור שלי, אומר הבורא, לאנוכיות של עצמך, רק להנאה של עצמך. אלא תמשיך את האור שלי, אומר הבורא, ועל מנת להגיע להתקשרות איתי, ועל מנת לאהוב אותי, כי מידת הדין אומרת, שאם אדם ממשיך את האור של הבורא רק להנאה של עצמו,
רק בשבילי ובשבילי ובשבילי, הוא מגלה על עצמו את מידת הדין. לכן, הרעם בא בעצם להרים את הרצון העצמי בתוך נקודת המלכות שבתוכי. רעם, אותיות רש עין, שזה רצון עצמי, והמם זה המלכות, נקודת הרצון הפנימית שבתוכי, שאני צריך לזעזע בבחינת התעוררות ויציאה מהאגוזם. אחרי זה בא ברק, נכון? בא ברק שניצור להוציא לבר את הקליפה מתוך פנימיותי, וברק, כמו שדבורה אומרת, זה בי רצון קדוש. לעורר בי את הרצון הקדוש, איך? על ידי הוצאה לבר, הוצאה החוצה של הנוחות והאגואיזם, ואז תתעורר בחינת הפעימה שבלב, תתעורר בחינת הנקודה שבלב. אז כולנו לעצום עיניים בעזרת השם יתברך, כל אחד יתחבר לבורא יתברך מתוך ליבו, כל אחד יתחבר לבורא מתוך רצונו לאהוב אותו יתברך. מה? לא, זה מוציא מהריכוז. יש עוד מעט הפסקה, תוכלו לדבר, חבל. מחילה. אז לעצום עיניים בעזרת השם יתברך, כל אחד שיתחבר לבורא יתברך כפי המודעות שיש בבחינות, כפי המודעות הפנימית שנמצאת בתוכו, כל אחד יתחבר לבורא יתברך מתוך אהבתו אליו, כל אחד יחבר את מחשבתו, פיו וליבו, אחד למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ואם באים לכם מחשבות, תגידו להם, תבואו אליי עוד שעה. להכניס אהבה ללב, להכניס סליחה אמיתית בפנימיותי, כי אני צריך ללמוד לסלוח לעצמי, ואני צריך להבין באמונה שלמה שכל החוסר הצלחה שלי וכל החוסר יציבות שבתוכי וכל הכאב הפנימי שבתוכי הוא זמני. אני צריך להבין באמונה שלמה שכפי שאומר הזוהר הקדוש שאיסורים יש להם זמן קצוב. אני צריך להבין שהרע הוא לא רע, הרע הוא רק אמצעי שניתן לי מהבורא לעשות עבודה, שהעבודה היא לתקן את האנוכיות ועל מנת להשפיע נחת רוח הבורא. אז לעצום את העיניים, להכניס את האהבה ללב, להאמין באמונה שלמה שהבורא יתברך טוב ומיטיב, להאמין באמונה שלמה שהבורא יתברך אוהב אותנו, ולהאמין באמונה שלמה שהבורא סולח לנו. כשאנחנו שומעים את הגשם יורד, אנחנו צריכים להאמין שאנחנו צריכים להוריד את הגשמיות, להוריד את האנוכיות כפי שנאמר בתפילה של החורף, משיב הרוח ומוריד הגשם. משיב הרוח, להשיב את רוח החיים, שזה היציאה שלנו מהאנוכיות. ומיד נאמר, ומוריד הגשם. שאם אני משיב לעצמי את רוח ההשפעה, ועל מנת לעשות נחת רוח לבורא, אז אני כבר אוטומטית מוריד את הגשמיות ממני. ואז מתגלה הגשם, שזה מים חיים שבאים לתאר אותי, מים חיים שבאים לתת לי מזור, וברכה, והצלחה, ושמחה, ואהבה, מהלב אל הלב. אז לעצום עיניים, ולהיות מבחינת משיב הרוח, רוח הקודש הפנימית שבתוכנו, ואז זה יעזור לנו להוריד את הגשמיות בסוד מוריד הגשם. אז להתחבר למלך, להסיר את כל המכשולים, להסיר את כל המחשבות, להגיע להרפיה פנימית בתוך הלב, להאמין באמונה שלמה שאנחנו צריכים ללמוד לקבל את האהבה של השם, להאמין שהשם אוהב אותנו מאוד, ואנחנו רק נלמד להכניס מודעות, אז ההרפיה הזאת תיתן לנו מקום לקבל את דבריו של המלך באהבה, וגם להבין אותם בתוך הלב. תפילה להעניק ידו לפני השם ישפוך שיחו. תפילה להעניק ידו לפני השם ישפוך שיחו. אל תסתר פניך ממני ביום צר לי. אל תסתר פניך ממני ביום צר לי. תפילה להעניק
הטוב. לפני השם ישפוך שיחו, תפילה להעניק הטוב. לפני השם ישפוך שיחו, אל תסתר פניך ממני ביום צר לי. אל תסתר פניך ממני ביום צר לי. אודך כי הייתני ותהי לי ישועה. אודך כי הייתני ותהי לי ישועה. אבן מסור הבונים הייתה לראש פינה. אבן מסור הבונים הייתה לראש פינה. מת אדוני הייתה זאת, היא נפלאת בינינו. מת אדוני הייתה זאת, היא נפלאת בינינו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמח בו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמח בו. אוי די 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 די, שאנחנו אומרים די לאיסורים. די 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 די. אנא אדוני הושיענה. די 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 די, אנא אדוני הצליחנה. אלי אתה והודך, נכניס שמחה, אלוהי הרוממך. אלי אתה והודך, ננני ננני, אלוהי הרוממך. לעורר את הלב, נכון? למדנו שבוע שעבר למחוא כפיים, לעורר את הלב. הודו לאדוני כי טוב, לעורר את המחשבה, כי לעולם חזון, לעורר את האמונה. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חזון, להכות ימין לשמאל, לעורר חסדים. הודו לאדוני כי טוב, לעורר שירה עכשיו, כי לעולם חזון, לעורר את הלב. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חזון. עכשיו ימין לשמאל, לעורר חסדים, להכנעת האגואיזם, בסדר? ואמר ביום ההוא, ואמר ביום ההוא, מול הלב. הנה אלוקינו זה, קיווינו לו ויושיענו. לראות את המחשבה. ואמר ביום ההוא, ואמר ביום ההוא. אמונה. הנה אלוקינו זה, קיווינו לו ויושיענו. לאן לדעת? זה אשר קיווינו לו. חזק! זה אשר קיווינו לו. ימין על שמאל. נגילה, נגילה.
כאילו לא, רואה את הלב, נגילה, נגילה, ונשמחה בשורתו. ככה כל בוקר, כל צהריים, כל ערב, בחיית כף שאני מוחה על הרע, מוחה על האנוכיות, מוחה על האגואיזם. אני לא מסכים שיהיה בתוכי אגואיזם. אני מוחה על הרע ואני מוחה כף. כף זה אות של השפעה. כף זה אותיות במילוי. כף נקראת כף זה אנוכי, שאני צריך לצאת מהאנוכיות ולגלות את אנוכי, השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים ותאכל. תראו איזה שמחה, איזה אהבה. זה מחבר את האדם לשיעור, מחבר את האדם לבורא. ככה צריך לעשות כל הזמן, תאמינו לי, להשאיר להשם כל הזמן. שאני תחת הרצון לקבל את האות רש. למדנו, רש זה אדם עני ודל. כי עני ודל מסרבים תודעה של אנוכיות. אבל כדי לצאת מהאנוכיות, אני לוקח את הרש הפנימית שבתוכי, רש אותיות ישר, אני צריך להיות ישר עם הבורא והאמיתי, כדי לגלות את השיר. רש, ישר, שיר. ואז השיר, שהוא בא מכוונת הלב, הוא מעורר את הלב. איך אתם מרגישים עכשיו אחרי שירה? זה דבר נפלא. ולכן, שבאים העצבויות, שבאים הדיכאונות, שבאים הז'לונות הפנימיים לשיר, לעורר את הלב, לעורר את הלב. ימין על שמאל זה לעורר חסד כדי לצאת מהאנוכיות. שמאל על ימין כדי לעורר את נקודת ההתגברות מתוך הלב. להאיר את הלב, להאיר את כוונת הלב לשם שמיים, להאיר את המחשבה שתהיה מחוברת בדבקות עם הבורא יתברך, ובעזרת השם יתברך, אמונה מעל הדעת, לבחור כף, שהכף הזאת מלווה אותי בין ובין המחשבה, כדי לחבר את המפל הפנימי שבתוכי, מפל ראשי תיבות, מחשבה, ולב לשם שמיים. תראה איזה יופי. דברים עצומים.